וברוכים הבאים לפטריוטים. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה שבאתם, באמת תודה, תודה רבה שאתם איתנו. אנחנו מאוד מעריכים את זה, לא מקלים בזה ראש. תראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם, איתמר פליישמן. שלום לך, שלום. מה נשמע, איתמר? שבכלל, סגרו את הבית ספר של הבת שלי. למה? אולם כי יש אצלנו מלא ילדים עם קורונה. באמת? כן, חגיגה. איפה זה? בהתנחלות? באזור אלקנה, שערי תקווה. וואלה. אלה. זה בית ספר דתי, חילוני? שני בתי ספר תיכוניים דתיים, סגורים. מדהים. יש לך ילדים בתיכון? יש לי ילדה בכיתה ח', כן. וואו. תורמים. כן. יפה. ללי דרי, אם לא שמתם לב, היא כבר פה איתנו. ללי, מה קורה איתך? איזה כיף שאני באה יום אחרי החשיפה של עמית סגל, ויש המון המון על מה לדבר. ברור, ברור, ברור. ולא יהיה לנו דקה פנויה. גם אתמול דיברנו על זה, אגב. יכולת לבוא באותו יום, זה גם היה בסדר. נכון, לא הזמנתם אותי, אבל. מה קורה באלי, אגב? מה קורה באלי? סיסו וסימחו, יש פה יוזמה. כן, יש פה יוזמה של, יש איזה בחור שנרצח לפני חודש בערך, והחברים שלו, שהם לא שומרי שבת, נקרא לזה ככה, הם רוצים להקים שם בר, כי זה עונה לצורך מאוד מאוד גדול שלהם, להיות ביחד. והיו יישוב דתי חילוני מעורב. כן, זה יישוב מעורב, זאת אומרת, היישוב בהגדרתו ובחזון שלו מעורב, אבל זה יוצר המון המון מתיחויות, כי אנשים לא ממש מבינים שהם צריכים להזיז קצת את הגבינה, כי אם הם רוצים להיות נאמנים לחזון, אז הם צריכים לעשות כמה ויתורים. אז בר בשבת עושה שערה ביישוב. כן. מעניין, ומה עמדתך בעניין? מאוד מאוד בעד. כן? כן, מאוד מאוד. זה תותחית, זה משהו. כן, אני מאוד מאוד בעד. אנחנו, תראה, אפשר לעשות כל היום קמפיינים של מיליון תושבים בישע, ביוש, בסדר? אין מיליון תושבים דתיים חרדלים תומכי הקו, בסדר? יש, אנחנו צריכים לפתוח את הדלתות, יוש פתוח, לתת לאנשים, וכדי שהם יגיעו, זה לא מספיק לתת לזה כותרת, צריך לתת תוכן לאמירה הזאת. אולי נעשה אייטם ברדיו גם, זה מעניין אותי. בסדר, טוב, נראה. אבי גרינצייג! מה קורה? צבאת עולם. למה? אני הבנתי בשעה האחרונה למה אנחנו נכשלים במאבק בקורונה. למה? הבנת? תספר, תשתף. אני אגיד לך, סוד. יש, החליטו לעשות סגר לילי. כן. החליטו, וגם זה מפוקפק, עוד מעט נסביר למה, אבל החליטו לעשות על רמות גם סגר. שכונת רמות, אני גר ב-55,000 תושבים. טוב, מגיע הסגר, אני בא לצאת מהסגר בדרך לאולפן, אני משוכנע, אתה יודע, יש מבדוק, יש איזה שוטר שעומד ובוחן, ודוגעים לשחרר, גם לשחרר את הפקקים, וגם לבדוק מי יוצא מהשכונה ולמה. אתה יוצא חסום, יש שלוש יציאות שמתנקזות לנתיב אחד, פקקים של, אני עמדתי 40 דקות בפקק, ואני מניח שיש כאלה שכבר יותר, כי הגעתי עוד בהתחלה. אף אחד לא בודק אותך. אתה יוצא, אף אחד לא שואל אותך, למה אתה יוצא או זה? סתם פקק. זאת אומרת, כן, יצרו פקק בכוח, חסמו כמה נתיבים, וזהו, וצא. אתה חולה, לא חולה, לא משנה, אף אחד לא יבדוק, לא ישאל אותך. אבל עשו פקק. כן, יקר יצרו פקק, בדיוק. מעניין. אז זה סגר, אם מתלבטת מה נקרא סגר לילי, זה סגר לילי. ככה נראות את החקירות האפידמיולוגיות שלך. כן, בדיוק. בסדר, טוב, העיקר שלא איחרת, אנחנו שמחים שסוף סוף חרדי אחד לא איחר לנו לתוכנית. זה יפה, אנחנו מתקדמים, לאט לאט. אני רגיל שהשמאלנים מאחר פה בדרך כלל. לא, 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 אל תיקח להם מה שהם בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה. יותם יעקב. בסדר, לילד שלי שיום יום הולדת, בן 3, לא תאמנו. באמת? בוא לשם. מזל טוב. כן, טוב. ולא עושים את המסיבת יום הולדת, קורונה. סיפור מרגש, תודה שהשתפת אותנו. כן, אני מאוד שמח. מרגיש שהבאתי ביום כזה, זה אומר משהו. מה אני... אגב, הבן שלי גם כן היה אתמול. ברכות? כן, ברכות בכמה? שש. מה, עברי או לא עזי? אתמול היה, לא, עברי, לא, זה בוא. להתחמקות, להתחמקות. תכניס אותה לפינות. הוא שכח שהוא דוס. הוא שכח שהוא דוס לרגע, הוא לרגע שכח שהוא דוס. אתה חמוץ, לא חמוץ. אני תמיד מצב רוח טוב. תמיד מצב רוח טוב, בסדר, אבל תהיה טיפה חמוץ, אנחנו נכנסנו אותך לרובריקה הזאת, בשביל שאתה תעשה את העבודה. בעיה, המציאות לא תמיד מסתדרת עם ערוץ 20. רבותיי, בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, יאללה, בואו נתחיל. אנחנו צריכים לעצור התקהלויות. אנחנו צריכים לעצור התקהלויות מדביקות, ובטח, ובטח, ובטח בערים אדומות. תראו, הערים האדומות במדינת ישראל, שיעור התחלואה שלהם הוא מהגבוה ביותר בעולם. אין הרבה ערים כאלו בעולם. לא יודע, אני מרחם עליו, מרחם עליו, אני רואה אותו, ליבי אליו. הוא נכנס לבידוד, אתה יודע. כן, א', הוא נכנס לבידוד, ב', כולם נגדו, ב', אתם הרגתם אותו. הוא נראה כמו בני גנץ במהלך קמפיין. לא, כאילו, מסכן, ואני בעדו בסך הכל, תנו לו לעבוד. אוקיי, בסדר, רבותיי. לא, אני רוצה להגיד שאני זוכרת אותו במסיבת עיתונאים הראשונה, כולו זורח, מלא בביטחון עצמי, עכשיו יש לו סגיות עד לפה, מתחת לעיניים. הוא במקום מאוד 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 בעייתי. אני מבינה את כל ההתלבטויות שלו עכשיו, אני הבנתי שכל המנהלי בתי חולים עכשיו הודיעו
שצריך לעשות סגר בחגים, סגר הרמטי אצל כולם, ואז הוא יצטרך לאכוף את זה, והוא יחטוף על הראש מכולם, כי חגים זה הולך להיות מאוד מאוד לא פשוט, בגלל שיש חוסר אמון מוחלט במערכת כרגע, לא הצליחו לתת את האמון שהיה אז בפסח, אנחנו הולכים... אני לא יודע מה זה חוסר אמון במערכת. אני אגיד לך למה. מה זה חוסר אמון? יגידו לאנשים, יש סגר, יש סגר. התחלתי לדבר איתך על רמות, אני רוצה צעד אחורה, על קבלת ההחלטות בסיפור הזה, בסדר? משרד הבריאות הגיש לממשלה הרמה של אישורים על ערים לפי רמזור מאוד יפה, עם ציונים לכל עיר, זאת 7.5, זאת 8, זאת 8.25, וכל מיני דירוגים. ויש גם שכונות. איך בדקו איזה שכונות מסוכנות? נכנסתי לבדוק איך בדקו בירושלים איזה שכונות לסגור. כתוב ככה, ראש העיר לא שיתף איתנו פעולה, אז דיברנו עם גורמים בעירייה שהם אמרו לנו שהשכונות האלה הם מוקדי תחלואה. זהו. זה מה שכתוב על סמך, זה סוגרים... איפה 70... זה כתוב? בפרוטוקול מאתמול, אני אראה לך. פרוטוקול של מי? מי שאושר בממשלה. תרציני. כן, הסגר, אין דירוג לשכונות בירושלים. ההחלטה התקבלה לפי שיחה עם גורמים בעירייה שאמרו שזה השכונות שהם מוקדי התחלואה. מה הדירוג? אולי, הרי יש לכם נתונים, אולי תכניסו את זה שנייה, אל תתעצלו, שימו את זה רגע במודל של הרמזור, תבדקו איזה שכונה עומדת ברמזור, איזה שכונה לא. יש לכם מספרים, יש לכם נתונים. אותי מעניין לשמוע, מה אתה חושב על מה שהיה פה הזובור שעשו ראשי המתנחלים, סליחה, ראשי החרדים לביבי עם כל הסגר של השבוע? זה היה בשביל שיקפל את גבזו קצת. אני חושב, אז זהו, אז אני חושב על זה שזה באמת קצת מביך, כאילו צריך להגיד את האמת. הם די עשו לו פה בית ספר, וזה לא כך רציני, כי בסוף ראשי החרדים רוצים לדאוג לציבור ולציבור שלהם בפרט, בסדר גמור, אבל בסוף מה שהפועל יוצא של הדבר הזה, שהם לא דאגו לציבור שלהם, והם לא דאגו לכל הציבור שלהם. לא, שחררו קצת. לא, מה יקרה בסוף? לא יהיה סגר על ערים אדומות, יהיה סגר על כולם. אז מה עשינו בזה? אגב, זה בסדר, זה הוכח כיעיל. בפעם שעברה בפסח זה סגר את הגל הראשון. רגע, אבל עוד לא היה באמת סגר על ערים אדומות, אז עוד לא בדקתי את זה. היה סגרים כבר. ואתה חושב שזה לא הוכח כיעיל? לא הוכח. הוכח הפוך כמכפלה של קורונה. אוקיי. בביתר ובלעד עשו את זה, וזה הכפיל את המספרים. לנקודה בבקשה, כן. אני חושב שהחרדים בסופו של דבר עשו שירות מאוד גרוע לציבור שלהם. הם אשמים, החרדים אשמים. לא, הם עשו שירות רע לציבור שלהם, וזה שהם עשו את הזובור הזה, נתניהו, את הקיפול הזה בלילה, כי מה שיקרה שבעקבות הדבר הזה יהיה סגר לכולם. גם פוגעים לעצמם בתדמית, וגם בבריאות של הציבור. סביר שיהיה סגר. הממשלה כמובן לא מתפקדת, אבל זה לא סותר את זה שהאזרחים, שאנחנו קצת מטומטמים, כאילו, עם כל הכבוד לנו. כן, אנשים לא אחראים. אפס אחריות של האזרחים. אפס. אפס אחריות. חתונות, אירועים, ברים מפוצצים, אנשים עושים חפלות, כאילו אין מחר. זה ייפסק. אפשר לדבר על בלפור, כן, אנחנו כבר לא מדברים על בלפור. זה בלפור. אנחנו נדבר, אנחנו נדבר על בלפור. יש כאלה שמדבר על בלפור. אל תדאג. לא לדאוג, אנחנו נדבר על בלפור. לצערי, לדעתי זה הולך להיגמר, רק שאנחנו פשוט התחילו להרים פה גופות, ואנשים יפול להם הסימון. אני רוצה להגיד משהו, כל שמה אני מסכים איתך, יש איזו התפזרות כללית, אבל מה שמטריד אותי זה שעוד, כולם מדברים כל רגע סגר, כל רגע סגר. אוקיי, אז יהיה סגר, יהיה את השבועיים, נסגור את כל המדינה, כל המערכת תתאפס. ואז מה? נחזור לאותה נקודה, מערך של חקירות, גל שלישי, מערך של חקירות ונחלשים. ואז יהיה הרמזור, ואז הרמזור יהיה בטיב. חבר'ה, בסוף, שערו בבית קצת. כדי לקטוע שרשרת הדבקה, כדי לקטוע שרשרת הדבקה, צריך מערך חקירות רציני. נכון. עד שאין את זה, נכון. אתם רואים את הנושא. לא יהיה, לא יהיה. ובינתיים זה נראה רע מאוד. כל המערך חקירות, אנשים אומרים לי, לא הודיעו לי, כן הודיעו לי, אין מי להתקשר, אין מי לעשות בדיקה. חבר'ה, להתאפס בבקשה, אנחנו כבר בתוך המגפה, המגפה עלינו. תעברו אייטם. בעקבות הפרסום המטלטל אתמול של עמית סגל, הדבר הראשון שהתגלה כאן זה דבר מדהים. התגלה כאן שיש פה חקירות פוליטיות, חקירות שהיו מזוהמות מהרגע הראשון. תפירת תיקים כשהמטרה היא להפיל ראש ממשלה מכהן. אתה יודע למה המטרה להפיל אותו באמצעים האלה? כי לא מצליחים להפיל בדרכים אחרות. אבל מה שאנחנו כולנו ראינו אתמול, זה דבר, אני חושב שהוא מדהים פשוט. ראינו בכירים במשטרה ובפרקליטות, מתייחים חקירות, משבשים חקירות, קוברים חקירות, מקסטחים אחד את השני, והכל למען מטרה פוליטית. טוב, מי שלא היה אתמול בטוויטר אמש, מאז הפרסום של עמית סגל בחדשות 12, לא ראה פרעות מימיו, לא ראה מה זה חגיגות, הימין שם יצא לרחובות, ונקם. רק בטוויטר, אגב. רק בטוויטר יוצאים לרחובות בזמן האחרון. רק בטוויטר יוצאים, ומה שלא היה שם חגיגה, והומור, וצחוק, ואכזריות. חבל על הזמן. איתמר פליישמן, תתחיל בקשר. תראה, בוא נגיד את האמת. עמית הביא פה את המסמכים, ואת הראיות, ואת כל הדברים, אבל כדאי שהצופים שלנו גם יבינו. אין כאן שום דבר שכלל העיתונאים שמתעסקים בחקירות נתניהו לא ידעו אותו, ועוד הרבה זמן. והחמור מזה, שיש עוד המון, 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 המון דברים שכל האנשים האלה יודעים, שכולם שותקים עליהם, ולא רק זה,
בזמן אמת הם הלכו להתחנף, הלכו ללשכה של אלשיך כדי שהוא ידליף להם שיש חוקרים פרטיים, כדי שהוא ידליף להם שיורם הלוי עושה איזה קמפיין נגד ראש הממשלה, שכדי שהוא ייתן להם דברים מתוך חקירות מתנהלות. יש כאן שלושה גופים חולים, רקובים, שנקחו לעצמם את הזכות לעוות את הדמוקרטיה הישראלית, וכל הסיחור הזה של הבחירות שקרה בשנה האחרונה, זה בגלל האנשים המושחתים האלה. ואגב, אני כמה פעמים אמרתי פה ששי ניצן הוא מפיונר באולפן, וכולם אמרו, מפיונר, כן, האיש הזה מפיונר, מתנהג בשיטות של מאפיה. זה הפוך, למאפיה יש מה ללמוד ממנו. מה זה? למאפיה יש מה ללמוד ממנו. אני לא רוצה לדבר במילים קשות. וואלה, היית מזה. מוכר מדי, מוכר מדי. אתה איזה 5-6 שנים באיחור. אני רוצה להגיד משהו, תראו. טיוחים וזה, הנושא הזה לא לעניין, לא צריך לקרות, לא במדינה מתוקנת, צריך לחקור את הדבר הזה, הכל ברור. אני רוצה להגיד, תייחס לרחולות. אני רוצה טיוחים לא צריכים לקרות, לא צריך להאשים אנשים שמחבלים בלי סיבה, הדברים האלה צריכים לעבוד בצורה רצינית ומסודרת, אנחנו צריכים לסמוך על המשטרה, והאירועים האלה גורמים לנו לסמוך פחות על המשטרה. אחרי שאמרתי את זה, בואו נדבר רגע על המחולות. אני שומע בכל מיני ציוצים שכל מיני דוברים מהימים מדברים על זה, שעכשיו כאילו זה המשמעות של הדבר, זיכוי לנתניהו, שי ניצן לכלא. חבר'ה, זה לא המשמעות של הדבר. גם אם שי ניצן עבר עבירה, גם אם הוא לא בסדר, גם אם הוא יבוא עכשיו לדין משמעתי, זה לא אומר שפותחים מחדש את כל התיקים שלו. גם אולמרט קשור לשי ניצן, אז מה, אולמרט עכשיו יחזירו לו את השנים שלו? לא, לא, אבל תהיית בכיוון. זה לא עובד. לא, לא, אבל תהיית בכיוון. מה הכיוון? אני אגיד לך מה הכיוון. יש כאן שתי אופציות. או שכולם נחקרים ומועמדים לדין, או שאף אחד לא נחקר ומועמד לדין. העבירות ששי ניצן עשה והשותפים המאפיונרים שלו, בפרקליטות ובמשטרה ובבתי המשפט, כן, זה עבירות שצריך לעמוד לגינם בדין, בדיוק כמו נתניהו. ואם אתה לא מעמיד אותו לדין, אני צריך בתור אזרח במדינה דמוקרטית, שהגופים האלה יבואו ויסבירו לי למה רק נתניהו. אני יודע את התשובה. אני שואל אותך, מה, למה לדעתך? אוקיי, ללי ואבי, אני כבר נותן לכם לדבר, אבל אחד מכוכבי הפרשה, מומי למברגר מהפרקליטות, שבין היתר לא אפשר לחקור שם את העניינים, דיבר היום בגלי צהל, אז בואו נשמע אותו, בבקשה. עורך הדין למברגר, האם אתה עומד מאחורי שורת הפתיחה בתגובת הפרקליטות לכתבה של עמית סגל? לפי הכתבה כולה היא מגמתית ומסולפת, הכתבה כולה. אני חושב שהתשובה היא כן. אני חושב שמה שמצטייר מהכתבה זו תמונה מרובטת, זו תמונה שמציירת מציאות שלא הייתה קיימת. זה נכון הן לגבי המעורבות והחקירה של אותו שוטר רוטנברג בחקירות, הן לגבי השיח שקיים שי ניצן עם אורי קרמל באמצעות המייל. מדהים שמתייחסים לחבר כנופיה בתור בר דעה בסיפור, אבל בסדר. אבל את יודע מה הכי תפס אותי בכל הסיפור של אתמול? דווקא המשפט הלא שולי בכלל של שי ניצן, אינטרסים של המדינה. אני חושב שגם התגובה של הפרקליטות אחר כך בלילה, זה תגובה הרי לא נכונה, היא הוכחה כשקרית, אבל אם היא נובעת מאינטרסים של המדינה, ואולי גם ירשיעו את נתניהו, לא בגלל שהוא השם, אלא בגלל אינטרסים של המדינה. כן, המדינה זה אני, בדיוק. אפשר אז רגע? עכשיו, רגע, עוד בילה, שנייה, עוד רגע. עוד דבר שמציק לי, שהוא גם שולי, אבל מאוד חשוב. עמית סגל הוא לא כתב משפטים, הוא פרשן פוליטי. איפה כל כתבי המשפטים? למה אף אחד לא חסר? הם לא מקבלים חומרים נתניהו. אחר כך מתלוננים שקוראים... תן לי להגיד לך משהו, זה תחקיר שבוצע על ידי אנשי נתניהו, לכאורה, אין לי הוכחות לזה, אבל אין ספק. לא, לא, כולם ידעו את זה, כולם שכולם ידעו. חבר'ה, אחר כך הם מתלוננים שקוראים להם דוברי הפרקליטות, שקוראים להם כתב לבים, הם כתב לבים, הם באמת כתב לבים. אבי, שנייה ומכילה, אני מבקש ממך באמת, דבר באמת אמיתי, כי עמית סגל הוא גם חבר שלי והוא גם עיתונאי שאני אוהב. אם אין לך הוכחות למשהו, אל תגיד, כי אני באותה מידה יכול להגיד שמיעו יותר מהכתב. רגע, יש לך הוכחות? הוא אנס כבשה. לפני 3 דקות. לפני 3 דקות טענת ששי ניצן מפיונר. באיזה מפי הוא חבר? הנה, חשבת אתמול. היי, נו. היי, נו, תראי. יאללה, אני עוד לא דיברה. סליחה, הגברת דרעי, בבקשה. אני רוצה להתייחס לאיזה משהו שדיברנו על מאפיה, ואז מה שתפס אותי בתגובה של שי ניצן, זה הדי לחכימה שלו. די לחכימה, זאת אומרת, אנחנו מבינים, זה משהו שאנחנו לא צריכים לדבר עליו, כולם מבינים על מה אנחנו מדברים. זה במיילים, תחשבי מה יש, מה אין במיילים. ואז זה אומר, זה ממש, כאילו, אני מדמיינת את אל פצ'ינו, אומר את המשפט הזה, די לחכימה, ככה עם מבטא איטלקי, זה ממש ממש זה. מה זאת אומרת די לחכימה? זה אומר, אנחנו יודעים טוב מאוד על מה אנחנו נלחמים כרגע, תעזוב אותי משטויות, אני רוצה את הראש של נתניהו. אבל רבותיי, תדעו לכם שיש חומה בצורה שמגינה על הפרקליטות, יש על מי לסמוך, יש שוער בשער. תראו לי בבקשה את הציוט של חבר הכנסת השר ניסנקורן. המערכת מחויבת לבדוק את עצמה כל הזמן, לתחקר, לתקן ולהשיב באופן ענייני כל ביקורת וכך יעשה. הדיווח ב-12 שמבוסס על פרסום משנת 2017 נענה בתגובה מפורטת של הפרקליטות אשר מדברת בעד עצמה. תיאוריות קונספירציה הזויות על תפירת תיקים הן מופרכות ומצטרפות לקריאות מסיתות נוספות שיש לחקור את השופטים, את החוקרים, את היועמ"ש ועוד ועוד. לכל אלה מטרה אחת, ריסוק מערכת שלטון החוק. לא יקרה.
מערכת אכיפת החוק תמשיך לבצע את עבודתה בעצמאות וללא מורא, כי כך ורק כך תתקיים כאן דמוקרטיה. רגע, אני רוצה להצדיק, אני רוצה להיכנס פה עם כמה דברים. יושב ראש ועד עובדי מערכת המשפט, מגן על עובדה. לא, וגם קיבל היום. אני מגיע מההסתדרות. זה לא רק זה, הוא קיבל היום. מגיע לשבת ועד עובדים, צריך להגן עליהם, לייצג אותם. אז תראו, אתם כולכם חוגגים ונהנים ומרוצים, וואי, מצאנו איזה שביב ראייה באיזושהי כתבה. שביב ראייה? סליחה, לפני שבועיים הייתי פה, דיברנו על השלום עם איחוד האמירויות, אמרת לי, אתה חמוץ, אתה נגד, מה אני אמרתי לך? אני בעד השלום, נכון, זה לקדם את ביבי, זה בעד ביבי, ואני בעד זה, אז לגופו של עניין. תגיד לי ככה, רגע, הוא לא חושב שיש פה בעיות שצריך לבדוק? אני... זה ניסנקור, שים אותו רגע בצד. יש פה הדלפה, נכון? איך עמית סגל קיבל את המייל הזה הדלפה, נכון? לא יודע, שאלה קשה. לפני פחות מש... רגע, עכשיו העניין הוא מי מדליף. רגע, שנייה, העניין הוא מילן הדיין, תכף באייטם. אם זה היה אייטם נגד נתניהו, מה שהיינו מנהלים פה באולפן הזה, זה לחקור בפוליגרף. מי המדליפים? בפרקליטות מדליפים נגד נתניהו. חקרו פעם? חקרו פעם מדליפים? רגע, אז אתה נהד בעד או נגד נתניהו בשנים האחרונות? רגע, חבר'ה, לגופו של עניין, אתם רואים שאנחנו העיתונות והפוליטיקאים ניזונים מהדלפות האלה. אני, בניגוד אליכם, אני לא טענתי שצריך לחקור את המדליפים. אני מבין שכשהאמת צריכה לצאת לאור, טוב שהמייל הזה... אתה עוד פעם עושה את זה. בבקשה, מה אני עושה? מתי אי פעם אני טענתי שצריך לחקור את המדליפים? כן. אה, לא היה רק כזה? רגע, רגע, רגע. שנייה, שנייה. לא, אבל היו טענות. חבר'ה, אני טוען. לא, אני מדבר איתך. אני מדבר איתך. לא היה טענות. רגע, פליישמן, יותם, תודה. בבקשה, פליישמן. כן, אני אומר לך מה שאמרתי לשי ניצן. אתה רוצה לחקור הדלפות ולדבר על הדלפות? על כולם. על כולם. אגב, יש אנשים שזה עבירה פלילית. יש אנשים שמותר להם להדליף. נכון? שאסור להדליף. לצורך העניין, אם נתניהו באמת ידליף לסגל, זה בסדר. מותר לו. אבל ניתן לי להסיט כאן. אני רוצה טיפה להסיט. כן, מר ניסנקורן, צריך לחקור את הפרקליטים, ואת השוטרים, ואת השופטים, ואת כל האנשים שחושבים שהמדינה הזאת שייכת להם. זהו? זהו. תודה. בוא נעבור. פספסנו את ההסתדרות. על פי סקר של הלמ"ס, קרוב ל-20% ממקבלי החל"ת לא מעוניינים לחזור לעבודה. זה לא מפתיע אף אחד, כי אנשים שמובטח להם חל"ת עד יוני 2021 מעדיפים לבלות או אפילו לעבוד בשחור מאשר לחזור לעבודה. זו הביקורת העיקרית של הימין הכלכלי על תוכנית משרד האוצר. זה לא האייטם. זה לא האייטם, אנחנו נשארים עם אבו אלקיעאן. יש לנו את אבו אלקיעאן? יש לנו את רגבים שמתנצלים, אז אנחנו נדבר על זה בלי הזה. רבותיי, תנועת רגבים התנצלה היום בפני אבו אלקיעאן, משפחת אלקיעאן. גם נתניהו התנצל היום בפני משפחת אבו אלקיעאן. דעתכם בעניין. בבקשה, גרינצייג. תשמע, זה שאל שחיתה ככה את כל המדינה, אני חבל לי על הספר שלו, הוא הוציא ספר כל כך יפה. היה מחכה עוד שבוע, איך זה, ערכים? כן. מפכ"ל ערכי? משהו כזה. אני, החלום שלי זה להיות במרכז הערכי. אני רוצה להיות במרכז, הערכז שמאל ערכי. עכשיו הוא יכל להוסיף, היה מחכה עוד שבוע, יכול להוסיף עוד פרק. כך הפכתי אזרח למחבל. כך הפכתי אזרח למחבל בשקר והטעתי את כל המדינה. אחלה פרק, זה היה מוסיף רב מחר גם. כן, אבל תראו, יש פה קצת קטע מצחיק, כי בסוף כולם כבר ידעו שהוא לא מחבל בזה. ועכשיו, מה השמאלני? תטען עכשיו שנתניהו מנצל את זה ניצול ציני לצרכיו הפוליטיים. לא תאמין, לא הכל קשור לנתניהו. אני יודע, אתם נופלים פה מהכיסאות, אבל לא הכל ביד ונגד נתניהו. יש פה בעיה. מיעוטים במדינה הזו, אוקיי? מיעוטים במדינה הזו נפגעים יותר על ידי המשטרה. יד החלק. אתם לפני שבועיים או שלושה הייתי פה באולפן, אמרתם, הפגנות בירושלים זה בכלל צדק ליד. מה הבעיה עם צדק ליד? הבעיה ש... אבו אלקיעאן? אין בעיה עם צדק ליד. מה הקשר של צדק ליד להפגנה בבלפור? רגע, יש חופש... תחליטו על מה ההפגנה. מה הקשר? חכה, לזה נגיע באייטם הבא. נקודה לעניין הזה. אבו אלקיעאן, אותם אנשים שהיום אומרים צדק ליד, אומרים, תחשפו את המצלמות, תחשפו איך הבחור הזה מת. מה כל כך מסובך? איך הוא מת? מי ירה בו? מה קרה? ביקשו לחשוף את אותם מצלמות. אותם אנשים, תסתכלו טוב איזה אנשים האלה. אז אחר כך אל תגידו, השמאל, לא, הימין קפץ, הימין קפץ, ואמר מחבל מחבל. רגע, נזכיר במילה אחת. מי שחשף את כל הזה... זה היה באולפן הזה, אני ישבתי עם קלמן, בדיוק, זה בדיוק מה שרציתי. ואנחנו התנצלנו כבר, אותם אנשים. זה בדיוק מה שרציתי להגיד, אם יש אולפן חדשות, אם יש אולפן חדשות שכן עמד על זה, שאבו אלקיעאן הוא לא מחבל, זה האולפן הזה וזה הערוץ הזה, בסדר? אז לא להפוך את ה... הייתם עדיין על רגבים שמתנצלים, אז שקפצו. זה מצחיק שמאשימים את הימין, שכאילו הימין נזכר. תראו לי בבקשה את הציוץ של בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת, ועדת חקירה פרלמנטרית לבדיקת הכשלים, זה מאסט. קצת עברית, בצלאל. בגלל התחקירים הרבים ובשביל אמון הציבור, אני לא מעלה בדעתי שיו"ר הכנסת יחסום את זה בשל קשיים פרוצדורליים, וזו הזדמנות עבורנו, והפעם גם לנבחרי הציבור הערביים, לדרוש בדיקה מעמיקה כבר מחר, כולל העוול שנעשה למשפחת אבו אלקיעאן. יש רוב לזה. טוב, זה לא יקרה. כבר יושב ראש הכנסת יריב לוין הודיע שזה עובר למבקר כל הסיפור הזה.
כל הפרשה הזאת עוברת למבקר, והוא רוצה שקודם כל המבקר יבדוק את העניין. אגב, זה יפה שלא רק סמוטריץ' שתמיד מתגייס לכל דבר שבקדושה נגד מערכת המשפט, קפץ בסדרה של ציוצים בימה האחרונה, גם בנט. בנט שלכאורה יכולה לשבת על הגדר, הוא הרי מנסה לשאוב כעת מצביעי מרכז וזה, הוא כן יצא למערכת המשפט וכן כתב שצריך לבדוק את זה, לא באותה שפה סמוטריצ'ית, אבל גם... לא, אני קראתי את הציוץ של בנט, עם כל הכבוד הוא יודע להיות הרבה יותר חריף מזה, זה היה סיוץ של שלוש שורות, מאוד מאוד פרווה, בסדר גמור, גם סמוטריץ' מה שהוא עשה עכשיו, חקירה פרלמנטרית, כדי שזה יגיד לא, ואז הוא יוכל להגיד, וואלה, ימין לא חוקר את זה, זה בסדר גמור. חצות מנדלבליט, שצפה... לא, הוא עשה משהו... אמיר אוחנה היום יצא בקריאה שתהיה ועדת חקירה ממשלתית בנושא. אני חושבת שהוא צודק. משהו בלתי תלוי, משהו שהוא חיצוני, שהוא לא קשור בכלל למה ש... לכל הפרקליטות, למה... מי יחקור? הפרקליטות לא תחקור, מה חשוב תחקור? אבל תראו, אני רוצה להגיד לכם אפרופו, תראו, מצייצת היום עינת עובדיה, שהיא... מנכלית מכון זולת, שזה שקל כלשהו של השמאל. היא קודם, נתניהו מנצל את הרצח, זה כבר רצח, זה לא הרגו פה בשוגג, זה רצח. השוטרים רצחו אותו, באום אל חיראן, את כאב המשפחה ואת ההסתרה המכוונת של מה שקרה שם, באמת בשביל צרכיו הפוליטיים, והוא אדם רשע, היום ונורא ובלתי נסבל, ואני אשכרה מאחלת לו לבלות את המשך ימיו כלום מאחורי סורג ובריח. מדהימה. אינטרס מי להתנצל בשם הציבור שאתה מייצג פה? ממש לא, דעתה, הטוויטר שלה שיהיה לה בכבוד. אבל אני רוצה רגע להגיד משהו... אבל זה לא תרללת? לא תרללת, זה דעתה, יש הרבה אנשים... לא, העלילו על נתניהו, כי לא רצו, העלילו על אבו אלקיאן בשביל לפגוע בנתניהו, נתניהו אומר, אוקיי, זה המצב, אני מתנצל, והתוצאה, אנחנו מאחלים לו להיות בכלא עד סוף ימיו. בואו לא נתבלבל. איך הגענו מפה לשם? סדר הדברים הוא ממש לא כזה. מה שקרה זה שהיה טעות של השוטרים בשטח. כי הסתכלו את הטעות של שוטרים בשטח, ואז כשרצו לפתוח את הדבר הזה, היו כל מיני גורמים זרים שאמרו, לא, תדמית המשטרה היא כרגע... לא, אתה טועה. אלשיך, למה גורמים זרים? אפשר לקרוא להם בשמם, אלשיך. רגע, רגע. יש חשיבות לעובדות. מה שקרה זה שהמפכ"ל המשטרה רוני אלשיך, אחרי שהסיפור הזה קרה, הלך ותדרך כתבים, תדרך כתבים. רגע, אבל אני רוצה לעצור אתכם. אני רוצה לעצור אתכם. הוא הלך ואמר שהאיש הזה הוא רוצח של דאעש. נכון. אני רוצה לעצור אתכם. אני יודע שנגמר לנו הזמן, אבל בכל זאת אני פתאום נזכרתי שעמית סגל הביא היום עוד סיפור מאוד מאוד מעניין. שבא חוקר במשטרה, למחש, ואמר להם, תקשיבו, לפני שהתפוצצה הפרשה של ניר חפץ עם הסיפור שעשו לו, שאימו לשבור לו את המשפחה, כן, על כל מיני דברים אינטימיים, בא חוקר משטרה למחש ואמר, תקשיבו, קרה הדבר הזה, אני מוכן לתת עדות, אבל בעילום שם. וראש מחש, מה שלכאורה, היסמנית של אלשיך ושי ניצן, לא הסכימה. ולכן הוא לא מסר עדות, ולכן הסיפור הזה התפוצץ בטעות, כשהפרקליטות שלך בטעות את הסיפור הזה לפרקליטים של נתניהו ושל אלוביץ'. כל הסיפור הזה לא היה בא לעולם אם הם לא היו עושים את הטעות הזאת, למרות שהיה חוקר משטרתי שבא ורצה, ואגב, זה דבר מקובל, לעשות את זה בעילום שם. מה, מה? היא לא הסכימה בעילום שם, שלא הסתכלו את העבודה שלו, שלא הסתכלו לו בתוך המערכת, והיא לא הסכימה והסיפור הזה לא התפוצץ. זה ירי עצמי במחש, כי הרי איזה שוטר הסכים עכשיו לבוא למחש למסור פרטים על דברים, על פשעים בתוכו. טוב, אוקיי, אז רק רציתי לסיים עם הדבר הזה, בואו נמשיך. ועכשיו, טיק תקשורת. בוגרי קרן וקסנר תובעים מיליון שקל מיער נתניהו, לבית המשפט הוגשה תביעת לשון, זה מוויינט, לבית המשפט הוגשה תביעת לשון הרע נגד בנו של ראש הממשלה, תובעים 75 בוגרי קרן וקסנר, בהם בכירים לשעבר כעמוס ידלין ומשה לדור, טוענים כי נתניהו פרסמו שנועדו לקדם את האינטרסים שלו, יאיר נתניהו, תביעות ההשתקה הזויות לא מעלות אפילו פיוק, והם טוענים שהוא קרא להם כת פדופילית וכל מיני דברים כאלה. דעתכם רבותיי? אני רוצה להגיד משהו כזה, תראו, משבר כלכלי נכון, אבל יש עוד חברות שמגייסות ואנחנו באמת, כולנו צריכים להתגייס ולמצוא לבחור הזה עבודה, כי עד שהוא לא ימצא עבודה ולא יקום בבוקר וילך לעבודה אמיתית, הוא לא יניח לנו וימשיך לתרלל ולתרטר בטוויטר. הוא מגיש תוכנית שבועית בגלי ישראל, אתה מוזמן להזין, אגב תוכנית מאוד יפה עם יערה שמגישה כאן, צריך להגיד את האמת, מגישים תוכנית מעולה. הציוץ של יאיר נתניהו, אוקיי, על קאט של פדופילים, הוא באמת הזיה, הוא השתנה מהמקפצה, זה כבר ממש בטעם, הוא לא התנצל על קאט של פדופילים, לא לא
לא, על נתניהו לא אומרים, על האנשים של נתניהו לא, על הביביסטים לא אומרים קאט. האמת שהוא היה צריך לדייק. לא, אתה צודק, היה צריך לדייק, זה לא קאט. קאט במימון פדופילים. קאט שממומנת על ידי פדופילים, הגדולים בהיסטוריה של ארצות הברית. בסדר, אוקיי, אמרת את זה. עכשיו, בגופו של עניין, תראו מה קורה, אבל תראו מה קורה. במה התוכניות אקטואליות מתעסקות. צריך לדייק, פדופילים הרבה חברים. אנחנו לא יודעים, יכול להיות שיש עוד פדופיל בתמונה משלנו גם. עד ש... זה השם החמורה, אתה מתסתכל פה. לא, אני שואל, אני אומר, אין להם במה להתעסק. אין להם במה להתעסק, יש עורך לתוכנית. יש עורך לתוכנית. אנחנו בסוף על מה אנחנו מדברים? על השטויות שיאיר נתניהו מקיש על המקלדת שלו ב-11. לא, כי מגישים. הם מגישים את העיניים ב-11 בבוקר, מתחיל זה קרן וקסר, זה אנשים מכובדים מתעסקים. ברור, אבל הם מתעסקים בילד המציג של הכיתה. עשה את זה כדי לקדם את האינטרסים הפוליטיים שלו. מה? כאילו, מה זה הדבר הזה? מה קשור? כאילו, מאיפה הם נופלים על הדבר הזה? סתם, זה כאילו מנותקים. מה עשתם? סליחה, רגע, אם את היית בוגרת של קרן, שהיו מכפישים אותה מבוקר צהריים וערב, זה אנשים נורמטיביים ורגילים שעושים, מנסים לעשות שירות טוב למדינה, ולא מפסיקים להרגיש אותה. הם עושים שירות רע מאוד. לא היית מרגישה שום, זה לא היה מפריע לך, היית מצליחה עליו. היה הרבה יותר מפריע לי אם הקרן שלי הייתה ממומנת על ידי פדופיל. כן, הרבה יותר מזה, דרך אגב. אני אגיד לך, אני במקום יאיר נתניהו הייתי מזמין את אהוד ברק לתת עדות באמת, שיסביר אם זה היה פדופיל, לא פדופיל, פדופילים בלשון רבים, הוא מכיר, הוא היה שם, ביקר שם, הוא ידע את הפרטים. בוא, אתה יודע, אתה חוזר תעיף ככה, כן? לרמוד דברים. הוא מכיר את העניינים? לא יודע שיספר לנו. הוא לא דיבר. שהוא יוזמן לעדות. אבל הוא לא דיברתי שהוא יוזמן לעדות על מה שתרחש שם בבית. הוא מכיר את הבית. אבל הוא לא דיבר על ברק בכלל. אה, לא? לא. אוקיי, לא, כי אני שומע את המיזור. אני אמרתי ברק יכול להעיד על מה שעשה אסטים. הוא מכיר את הבית. הוא מכיר את הבית. מקרוב. נכון, נכון. בגלל זה, ולמה אמרת, אולי יש אחד משלנו? הוא לא מכיר שם. למה אמרת את זה? למה אמרת יש אחד משלנו? לא יודעים. לא נראה לי. מה? די. היה עדויות שפרסמו בעיתונות. לא יודע. על מה? עזוב, עזוב. לא, אין עדויות על פדופיליה, אבל הוא ביקר באחוזה של הפדופיל, באי של הפדופיל, ובקומפלקס של דירות של הפדופיל, שהיה שם פעילות פדופילית במקומות האלה. אני לא יודע אם הוא פדופיל, אבל בוא נחקור את העניין. ועוד יום אחד נקבל חלילה בקשת הסגרה, ואז יהיה לו נעים. בסדר, רבותיי, בשלב זה אני רוצה לצאת להפסקת פרסומות. אתה רוצה. אנחנו נצא, נשתה משהו, נתרענן, נרגיע טיפת הרוחות ונחזור. מה להרגיע? למה להרגיע? אוקיי, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו מעריכים את זה מאוד, תודה, תודה, תודה. עכשיו תראי, שימו לב, האמריקאים מודיעים הערב שב-15 בספטמבר, מה אנחנו היום? ב-8? זה עוד שבוע. כן, בדיוק. עוד שבוע, טקס חתימת השלום בין ישראל והאמירויות, לא נורמליזציה, כן? שמתם לב, זה לא נורמליזציה, זה שלום. הטקס הוא טקס חתימה על שלום, בעזרת השם, בשבוע הבא, בוושינגטון, הבירה האמריקנית, חותמים הסכם שלום תמורת שלום, שלום של אמיצים, שלום של גיבורים, שלום של גברים. פטריוטים. כן, בבקשה, מי רוצה להתייחס לשון? שלום של פטריוטים. לא, אני אומרת, כאילו, ביבי נוסע? בטח. ברור. נראה לך יעשו את זה בלעדיו. הוא יושב את שעשו לחפש פה, יש פה מקיפה. יש לך את אשכנזי? מה? צריך שהוא יישב פה. הוא צריך להידבק פה. איזה שאלה, באמת, שאלה משונה. הוא ישיר את גנץ להסתובב בבני ברק ובאלת. יש לו נאום שעתיים הרבה. לא, הוא ייתן לאשכנזי. רוצים שלום, שלום עכשיו. אני לא חמוץ, אני בעד. אהלן וסהלן. אני מקווה מאוד שהדבר הזה יפתח עוד דברים, שיפתח עוד מדינות, אם זה סודאן או אומן, מדברים עכשיו על ערב הסעודית, שיפתח כמה שיותר, שגם יביא את הפלסטינים. אהלן וסהלן. למה לא, אותם לא, אותם לא צריך. לא צריך, במקרה איתם יש לנו סכסוך, אבל עזוב את זה, עזוב את זה. אנחנו נסתדרים, הפלסטינים... זה הבעיה הקטנה, זאת אומרת, כל ההרוגים, האלימות עם איחוד האמירויות, זה הבעיה. לא, שפתרנו את הסוגיה של כל הקורבנות... אני חושב שחלק מהסיבה שהשנה האחרונה הייתה השנה הכי בטוחה בתולדות ישראל, זה חופף גם לזה שעכשיו מדינות ערב זורמות איתנו. אני רוצה להגיד משהו. הם רואים? איך חופף? בוא תסביר. הפלסטינים כרגע מקבלים דלק מהאיחוד האירופי. האיחוד האירופי מזהה אינטרסים. עד עכשיו האינטרסים שלו, שנייה. עד עכשיו האינטרסים של
האיחוד האירופי היו עם הפלסטינים, כי הם חשבו שברגע שהם ילקקו להם, אז המדינות הערביות ילקקו גם להם ויתנו להם כל מיני השקעות. היום הדבר הזה התהפך, הפירמידה התהפכה, והיום הם מזהים שיש המון המון אינטרס להיות דווקא עם ישראל, כי העולם הערבי נפתח יותר ויותר, 80% מהעולם הערבי המוסלמי הוא סוני, והוא יהיה איתנו, ואני מאוד, אני חושבת שאנחנו נראה לאט לאט גם מדינות אירופאיות שהרבה הרבה זה יירגע קצת הלחץ שהם עושים על ישראל, ואז ברגע שהפלסטינים יבינו שגם הם עוזבים אותם, אז אנחנו נוכל לדבר איתם ולעשות איתם דברים. לא, אלף, אני אוהב את האופטימיות שלך. מאוד, אני כזאת. היא מפריז במקור. כן, אני יודע. פריז זה לא אירופה. זה אקס-טריטוריה. מה? זה כאילו היעלום, זה כאילו מעל. כן, בדיוק. זה חלק ממדינות ערב היום. לא, חלק ממדינות ערב בכלל. לקחו את האוצרות שלה, זה כאילו, זה אוכלים שם צפרדעים. כן, היום זה עיר מוסלמית. לא, לא רק צפרדעים. אני אגיד לך דבר כזה. אם יש פריים, אני אוהב הרי ליהנות מה, עזבתי שלום לזה, אני אוהב ליהנות מהדברים הקטנים. ואתה יודע, הפריים כאילו שהשמאל הכי מתגאה בו, לא מאוד בצדק, זה ערפאת, רבין וקלינטון על הבית הלבן. ובגין וסדר. יהיה רגע נהדר שגם השמאל האמריקאי המטורלל, וגם השמאל הישראלי, שהוא בדרך לאותו תרלול, יראו את נתניהו, טראמפ, ואת המנהיג של הדיקטטור שלנו, שזה לא יהיה. אתה חושב שאתה עושה לעמדה בעין, אבל לא תאמין. יש דברים שכולם מרוצים מהם, לא תאמין. יש שמאלנים. לא כל מה שטוב לימין, זה רע לשמאל. לא, אז אני יודע שאתם... רע, ראיתי גם זקנתי. אתם בטוחים שהכל משחק סכום אפס. אם הפלסטינים נדפקים, אנחנו מרוויחים. לא תאמינו. לא אכפת לנו שהפלסטינים נדפקים. לא אכפת לנו שהפלסטינים, אכפת לנו שהשמאלנים נדפקים. לא תאמין, הם מברכים על הדבר הזה, מה לעשות? ואגב, אחרי שאמרתי את זה, אתם יודעים, מה לעשות? השלום עם מצרים הוא השלום הכי גדול. למה? כי יש שם הכי הרבה קורבנות, ועשה אותו בגין ימני. יותר מרבין, שמעת נכון. אבל אנחנו קוראים את השלום עם מצרים הם חמוצים, ועם הירדנים הם חמוצים. כמה הרוגים יש בגזרה המצרית? זה שלום טכני, זה שלום טכני. ופה אנחנו רואים ערבים שכל היום... אתה רוצה לבקר בקיים, אתה יכול? כמה חיילים מתים בגזרה המצרית? כמה בגזרה הירדנית? זה הכל נמדד רק בחמתים. לא, אבל זה שלום, אדוני, אני רוצה להמשיך הלאה. אני רק רוצה להתקן אתכם שתומר, המאמן כושר שלי, כותב לי ככה, הכל טוב ויפה, למה עוד היום לא מפטרים את למברגר ושוט? כל הזמן בוכים מתבחינים שהם עושים לנו ככה וככה, במקום לפטר ולהראות להם מי הבוס, אנחנו נותנים להם להמשיך ולקרקס. רגע, אפשר לזה מילה? אפשר לזה עוד מילה אחת? אתה רוצה להתייחס לדברים של תומר מאמן הכושר שלי? כן, כן. בבקשה. למברגר, למרות הניגוד עניינים שהוא על הפנים, בסוף נוני הולך לכלא. תחשבו על זה רגע. נכון, אולי ניגוד עניינים, אבל נוני בדרך לכלא. אתה מראה, אתה מראה. ככה זה נראה. בשם האינטרסים של המדינה הוא יצא בסדר. אם ככה זה נראה, אנחנו בבעיה גדולה. אם אתה יודע לפני המשפט, לא נפיקות בסוף המשפט, יש פה חשיפה מהשמאל. ככה לא נראית מדינה מתוקנת. אדוני, יכול להיות ש... רגע, אתה חושב שהנערים שעצרו אותם במלון הים אדום באילת, אתה חושב שהם בדרך להרשעה? לא יודע, לא יודע, לא יודע. יכול להיות, סליחה, יותם, יכול להיות שהוא בדרך לכלא, אבל אנחנו רוצים ליהנות מהדרך. נהנה מהדרך, יאללה, נהנה מהדרך. בואו נפריך קצת פייק ניוז. 150 שוטרים נדבקו בהפגנות בבלפור. אלו הכותרות שמלווים אותנו בימים האחרונים. 150 שוטרים נדבקו בהפגנות בבלפור. אלו הן הכותרות שמלוות אותנו בימים האחרונים ברשתות החברתיות. בדקנו, נכון להיום, 148 שוטרים ושוטרות, בסך הכל, מכל 30,000 השוטרים במדינת ישראל, חלו בקורונה. חלקם בשעות העבודה, חלקם משוב מחוץ לשעות העבודה, אף לא אחד מהם בבלפור. זה לא שהתקהלויות ההמונים הללו לא מסוכנות, זה לא שהן לא מדביקות, אבל עובדתית לא ידוע על אפילו שוטר אחד. פייק ניוז. אינון. טוב, באו. סליחה על התקלה. אוקיי, תראו, רבותיי, אנחנו חוזרים לנקודה הזאת, שכנראה הם טוענים שזה פייק ניוז. למה ששוטר ידבק? המקום הבטוח עלי אדמות זה בבלפור. אתה לא רוצה להידבק, תלך לבלפור. לא, הוא דיבר רק על שוטרים. למה ששוטר ידבק? הוא מגיע עם ציוד מגן. אין עדות לזה שמשולפק. הנה, אני אגלה לך, רצים כבר ציומי מסך בתוך קבוצות של נוסעים באוטובוסים, של מפגינים סטטיסטית אין שום סיכוי שלא היו מפגינים פה. אז יפעת שאשא ביטון, אבל יפעת שאשא ביטון אמרה שאין. לא, 70% מהחולים לא יודעים איפה נדבקו בכלל. אז אני אומרת לכם משהו. קלמן סגל, ראיתי את ציוץ שלו היום, קלמן ליברמן, סליחה, בתוכנית שלהם. קלמן ליבסקין. אסף וליברמן.
שמישהו שם נתן להם נתון ש44% מהנדבקים לא יודעים בכלל איפה. כן, נכון, רגע, אבל על זה כולנו מסכים. וגם לאחרים לא יודעים את כל המסלול. רגע, אבל בוא נדבר, הרבה דברים אנחנו לא יודעים, אבל בוא נדבר על מה שאנחנו כן יודעים. אנחנו יודעים שהסיפור של ההדבקה קורית בבית, אנחנו יודעים שאנשים עם משפחות גדולות ובתים קטנים, שם זה קורה. מה לעשות, זה חברה חרדית, זה חברה ערבית, וזה עוד אחרים שנמצאים בחללים סגורים. בגלל זה הגיע הזמן להתייחס לדבר הזה ולפתוח את עולם התרבות איפה שאפשר בחללים פתוחים. הגיע הזמן לפתוח בחללים פתוחים מה שניתן, ולהבין שהאירוע הוא לא קורה בחוץ, הוא קורה במשרדים, הוא קורה בבתים. צריך להתייחס לדבר הזה. קיצור, לגרש את החרדים מהבית, זה מה שאתה אומר. וואי, מדהים איזה מסקנות. זה מה שאמרת פה. אני לא יודע מה לעשות. הדבקה בבית מתחילה איפשהו, היא מתחילה בבלפור והיא מתחילה בבתי כנסת. בסדר, אז צריך לעצור את המקומות האלה. הבית זה השלב המאוחר, זה השלב שבן אדם כבר חזר הביתה, מדביק את המשפחה, נגמר, זה כבר אבוד. אז מה המסקנה? שצריך לעצור את ההתקהלויות בציבור בבלפור למשל, כן? אוקיי, אתה יודע מה, אני רוצה לשאול אתכם עוד שאלה. אתם יודעים מה, זה דבר מדהים. אתם אומרים, בבלפור יש רק 2,000 שמאלנים מתל אביב בכלל, מהמרכז העיר. אבל מה לעשות שהנתון הזה לא, אתם אומרים שכאילו, עם ישראל לא מגיע, נכון? שאין שם חרדים ואין שם ערבים, אבל מה לעשות שזה לא מתכתב עם מפת הערים האדומות? הם מדביקים, רגע, רגע, כמה אחוז מהחולים נמצאים בערים האדומות? כל הערים האדומות ביחד, כמה אחוז מהחולים זה? תפתיע אותי. 30% בערך. אוקיי, מה זה אומר? איפה ה-70% האחרים? מה זה אומר? שיש עוד 70%. איפה הם? בתל אביב, ברמת גן, בכפר סבא, בעוד השרון, ברמת השרון. חלקם מבלפור, חלקם הדביקו בבלפור. הערים האדומות זה קשקוש? לא, לא קשקוש, יש שם אחוז יותר גבוה. בקה יותר מהירה. ואיך זה קרה? למה? כי בגלל בלפור, כי ממש בני ברק רצים לבלפור. כי בגלל ששם, כשחילוני חוזר הביתה מבלפור, הוא מדביק אדם אחד, הוא מדביק את אשתו. תודה רבה, זה מה שאמרתי בהתחלה. חרדי מדביק 7 ילדים. זה לא משנה, זה לא משנה, זה לא מסכן יותר. תודה לשניכם על הדיון הער. בבקשה, כן, ללי דרעי, בבקשה. לא, אני... למה לא? לא, זהו, התנתק לי המחשבה. התנתק לי המחשבה. אנחנו מחבים ותדליקים. אולי אני חולה, אני לא יודעת, התנתק לי המחשבה עליך. לא, לא. עוד פעם לא, לא. די, הנה, המטפחת שלי אפילו הולכת, מה יהיה עם התוכנית הזאת היום? לא, אני אומרת, בבלפור אפס נדבקים בקורונה, וזה המשטרה שאומרת את זה, זה נראה לי נתון מופרך, וזה נראה לי מאוד מוזר שהמשטרה מוציאה את זה. כאילו, אני לא מצליחה להבין למה המשטרה צריכה להוציא את הנתון הזה. לא, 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 למה לא? למה לא? סליחה, רגע, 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 סליחה, המשטרה אמרה על השמה, איתה מה עוד לא דיבר. לא, אבל זה לא, שומרת פה עוד משוואים. לא, היא אומרת על השוטרים. היא אמרה על השוטרים. 103, ישראל היום. תשמע, אני אגיד לך, באמת מעצבן אותי, למרות שאני לא בן אדם דתי, כן? כאילו, הרעיון שלהפגנות מתייחסים בקדושה ולתפילות, באמת אני אומר, לא מתייחסים בקדושה, זה קצת... תעבירו את התפילות החוצה, מה הבעיה? הם כבר החוצה. הם מתפללים בחוץ, מחוץ לשמר. ואז עזבו אותם לנפשם. אבל 20 אנשים, רק 20 אנשים יכולים להתפלל בחוץ, הלו. בדיוק, יש פה יהודים, אוקיי, שבאמת, כל השנה, כל מה שמחכים לו במובן הזה של הרוחניות והתפילה, זה תפילות של ימים נוראים. תפילות בעם ישראל לא נעצרו באלפי השנים האחרונות, גם בתנאים הכי קשים והכי יפים. אז עכשיו צריך לקבל פה החלטה. יכול להיות שצריך לעצור את התפילות. אבל אם אתה רוצה לעשות פעולה כל כך קיצונית, שהיא זכות חוקתית לחלוטין, והיא זכות אדם לחלוטין, זכות יסוד, תפילה, כן? אני צריך שאתה תסביר לי הסבר טוב למה התקהלות ברחוב בירושלים של מפגינים אפשר לעשות וזה לא מדבק, ודתיים צריכים לוותר על הדבר הכי חשוב להם בכל השאלה. למה לא להשאיר את זה פשוט בחללים פתוחים? אגב, זה מעניין שאתה אומר את זה, כי זה מוביל אותנו. זה לא משיעות צבא. יותם, פעם אחרונה שאני מעיר לך את זה. אני הולך. זה מעביר אותנו בדיוק לציוץ צבא. שימו לב, תשימו לב. מציאץ. שלום שמירוני, מותר לצאת להפגין. זה כבר התגובה, זה התגובה, זה בעצם מתחיל ככה, בגלל שפה זה המסך קצת קטן. שלום, אני מתגורר בביתר עילית ומעוניין להפגין בבלפור הערב אחרי השעה 7 אפשרי, זה לוואטסאפ של המשטרה. אז עונים לו, שלום, שמירוני, מותר לצאת להפגין. אז הוא שואל, ועוד שאלה ברשותך, בדרך אוכל לעבור בבית כנסת להתפלל? התשובה של המשטרה, במידה ושוטר יתחקר אותך, עלול לגרור קנס. אם אומר שהולך להפגין, זה צריך להיות לזה בלבד. רק להפגין. אסור לך לעצור להתפלל. סומין חבר אמצע, כן, כנס. בית כנסת, כנס. אלה הנהלים. תודה. באמת תודה. כן, זה בדיוק מה שאמרת. תתפלל לא בבלפור. תבוא לבלפור, תתפלל. לא, הוא אומר, תתפלל בבלפור, אתה תקבל קנס על התפילה. מותר לך רק להפגין. בוא הבית. אני צריך לנסח את התפילה בצורה של הפגנה, בניסוח של זה. בסדר, עוד מישהו רוצה להתייחס לאירוע הזה, לקריקטורה הזאת שבה אנחנו חיים. פשוט יש מגזרים פה שהם מקודשים, אסור לפגוע בהם. מותר, זה הקדושת הדמוקרטיה. רבותיי, הפסקה שנייה לפרסומות, חוזרים אחר כך. תודה, ביי, שלום, להתראות. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. רבותיי, הייתה היום הפגנה מול ההסתדרות בגלל שהיא מתכוונת להשבית את המשק.
הנה יש לנו תמונות, אנחנו רואים שם את חבר הכנסת... מתן כהנא. מתן כהנא, שהגיע. זה בעקבות ההחלטה של הרצון של השר ישראל כץ לפגוע בפנסיות התקציביות ובשכר של המגזר הציבורי, ברמות הגבוהות שלהם, כדי לעזור למשק בימים שקשים אלו. רבותיי, מישהו רוצה, יש לו דעה בעניין הזה? השמאל אמור לברך על ההחלטה של כץ. אני רוצה להגיד, תראו, קודם כל, הפנסיות התקציביות זה תקלה שאנחנו צריכים לצאת מנה, לא יודע איך, אבל יש גם איזושהי בעיה עם זה שזה הפרת חוזה. גם הליברטריאנים הקיצוניים ביותר הסכימו שהפרת חוזה זה בעיה. בן אדם שכל החיים שלו עבד מצפה לאיזושהי פנסיה, לסגת מהחוזה זה בעיה, צריך להגיע לפשרה. אני נמצא תחת הרושם שישראל כץ קצת מתנהל בצורה אגרסיבית, בואכה פיל בחנות חרסינה, איך שהוא רב עם כולם, נראה שהוא לא מסתדר יותר מדי עם אף אחד, וחבל, כי הוא, בתור שר התחבורה, הוא היה ביצועי והוא עבד, וכאילו, אני מרגיש שכאילו הוא פשוט נלחם עם כולם. עלות אותו מנכלית. אוקיי, אני לא יודע מה קורה, אבל הוא נראה שהוא נלחם עם כולם והוא בקס אחים, ואני לא מבין את הדבר הזה. נלחם עם אדם אחד, הוא שאול מרידור שחתר תחתיו. ואני לא מבין את הדבר הזה, ועוד דבר אחד אחרון, נראה שהשולמנים הצטרפו להפגנה הזאת, אז אני כבר מוכן להיאמר עם מי שרוצה, שאביר קארה מהשולמנים רץ תחת רשימה של נפתלי בנט, אז... זה גם... בנט אתה משוכנע, אני משוכנע. לא, זה מעניין שיש פה מאבק בין עצמאים לבין מגזר ציבורי, אני לא זוכר כזה דבר. יש פה נושא כזה. קודם כל, ההסתדרות היא מוסד מיותר וצריך לבטל אותו, זה נראה לי מוסכם, אבל השאלה היא, האם הנושא הזה שאנחנו מקבלים חל"ת, זה פוגע במעסיקים, וזה, אני, כל מעסיק שאני מכיר אומר לי, המדינה מתנהגת כמו מטורפת, כי היא נותנת לעובדים תמריץ להישאר בבית. רוב העובדים רוצים להישאר בבית עוד תקופה, ובמקום שיזרימו את הכסף למעסיק, בתנאי שהוא יעסיק את העובד. אני לא חושב שההסתדרות... רגע, אבל תסתכלו, לפני שאני ממשיך איתכם, אפלה ופלה, תסתכלו מה ישראל כץ, שר האוצר, צייץ הערב. החלטתי שלא להביא את נושא תרומת מקבלי השכר והפנסיות הגבוהות במגזר הציבורי למאבק בקורונה לישיבת הממשלה היום, בשל הקדמת מועד הישיבה והצורך במיצוי ההידברות עם ההסתדרות, בכוונתי להמשיך ולפעול למען מימוש המדיניות עליה הודעתי, כולל ביחס לנבחרי הציבור. תראה, קודם כל, אז זה נראה שזה לא ממש פיל בחנות חרסינה, זה נראה שהוא כן, איכשהו כן לוקח בחשבון את ההסתדרות. אני רוצה להגיד שני דברים על ההסתדרות. אגב. בסדר, הכל טוב ויפה, אבל בתכלס אני חושבת שדווקא השמאל אמור מאוד מאוד לתמוך בדבר הזה, כי יש פה פנסיות מאוד מאוד מנופחות, והכסף הזה אמור להגיע לעניים. אז אני ממש מתפלא מהשמאל שהוא לא תומך בדבר הזה. דבר שני, אני מאוד מאוד מעניין אותי לדעת, כי עכשיו אנחנו לא דיברנו על זה, אבל ניסן קורן היום קיבל אישור, קארט בלאנש שאומרים בצרפתית, לטפל בנושאים של ההסתדרות, שזה משהו מדהים בעיניי. כי חיים כץ אסרו עליו לטפל בעניין עניינים של התעשייה האווירית, ואיך קוראים לו, ונו, זה שהיה יושב ראש העבודה, אבי גבאי, גם לא יכל לטפל בעניינים של בזק, של בזק, כי הם אמרו שהוא יותר מדי קרוב, על מה לעשות? זה שונה מאוד, לא נכון. באופן מאוד מאוד תמוה, למה? תנו לה לסיים את הטיעון, אני הגענו לפאנץ', תסיימי. באופן מאוד תמוה, שר המשפטים של מדינת ישראל כן יכול לעבוד ולטפל בנושאים שהם קשורים למקום העבודה. הוא נשאר נציג שעובדים, באמת, זה הכל, זה הסבר. אבל תגידי לנו עוד פעם את הקארט בלאנש הזה עכשיו. קח את הבלאנש. תודה. איי. איתמר. לא, זה העסקה, כאילו. אני החומה בצורה שלכם, ואתם תהיו חומה בצורה שלי, ואנחנו נמשיך לעשוק את הציבור הישראלי, שאגב, אני חושב שיהיה שינוי, כי אני חושב שהרבה ראו פה בקורונה איך שהאזרחים הפשוטים עובדים, מועפים העבודה שלהם, מעבדים את העבודות שלהם, והמגזר הציבורי... וחיים בסיכון. כן, והמגזר הציבורי משייט לו, אף אחד לא נפגע, המורים לא מוכנים לתת כמה ימים. עוד רבים על איזה יום וחצי, זה עשוי. ואני אוסיף לך לניגוד עניינים, אני רוצה להזכיר למי שיושב בבית, ששר החקלאות קיבל אישור לעסוק בביצים ועופות, שהוא עושה מהם כסף דרך הקיבוץ שלו באופן ישיר, וגורם להעלאת מחירי העוף והביצים שלנו. אוקיי, טוב, זה מעביר אותנו לאייטם הבא, בבקשה. על פי סקר של הלמ"ס, קרוב ל-20% ממקבלי החל"ת לא מעוניינים לחזור לעבודה. זה לא מפתיע אף אחד, כי אנשים שמובטח להם חל"ת עד יוני 2021 מעדיפים לבלות או אפילו לעבוד בשחור מאשר לחזור לעבודה. זו הביקורת העיקרית של הימין הכלכלי על תוכנית משרד האוצר, שמבחינתו רוצה לייצר ביטחון כלכלי כדי שאנשים ילכו ויוציאו כספים ויניעו את גלגלי הכלכלה. טוב, רצו להרגיע פה את האנשים, נותנים דמי אבטלה לעצמאים, נותנים חל"ת, נותנים זה, אבל מה פתאום, מה זה יצר? זה יצר מצב שאנשים לא רוצים לחזור לעבודה, הם מקבלים כסף,
ואין להם שום סיבה לחזור לעבודה. אני רוצה לדבר על הדבר הזה. חל"ת זה לא כסף, זה לא המשכורת שהם קיבלו בחלק מאוד גדול מהמקרים. המקרה הכי הכי גבוה זה 70% מהשכר שלך, זה לא 100% מהשכר שלך. יש הרבה אנשים שעושים את החשבון. אם אני אשלח למטפלת וגם 70% בלבד של השכר, אז אני לא אשלח, אני לא אלך לעבוד, זה לא שווה לי. פוך, אבל פוך, אני לא צריך לשלוח למטפלת ואני מקבל 70%. נו, ואני גם עושה בבית, זה מה שאני אומרת. כל עובד כמעט נשאר בבית. אבל הבעיה הרבה יותר עמוקה. כרגע הממשלה תקצבה 800 מיליון שקל להכשרות מקצועיות כדי להכניס מחדש את כל המובטלים האלה לשוק העבודה, לתת להם עבודה שהיא לא עבודה שנעלמת כרגע. ומה לעשות שבגלל מלחמות אגו בין שמולי לבין קץ, הדבר הזה לא קורה, ואין, לא, וה-800 מיליון האלה שהם מתוקצבים, ויש כבר קופסת קורונה על הדבר הזה, זה לא קורה. כי זה לא יעזור. זה יעזור מאוד. זה לא ישכנע את האנשים לעבוד. אבל זה לא כן, זה לא נכון, כי אם הם יקבלו כישורים נכונים, אני עצמאי, אם אני מקבל מחר 70% חל"ת ושב בבית בענה רגל לרגל, אני עושה את זה. זה פשוט לא נכון. המעסיקים רוצים להעסיק אנשים שיש להם כישורים, האנשים האלה רוצים לקבל הטבה בשכר. לא, לא רוצים. כן, הגדלה בשכר. טוב להם להיות בבית. זה לא נכון. זה הטענה, 20% נשארים בבית כי הם לא רוצים. אני לא מאמינה שאנשים... אני אומר לך שאם הייתי יכול, הייתי עושה את זה. אני לא מאמינה שאנשים במשך שנה יצאו להישאר בבית. אוקיי, יש אחוז גבוה מאוד, הם אומרים על 20%, אני מאמין שזה אפילו יותר, של עובדים שלא היו רוצים לעבוד. אם מציעים להם 70% במתנה, פלוס לשבת בבית עם הילדים רגל על רגל, הם ימרחו את זה כמה חודשים, למה לא? וזה הבעיה, וצריך למצוא פתרון שימנע את זה. כמו שיש לשכת אבטלה שבאופן נורמלי לא נותנים קצבה לכל אדם וזה, שולחים אותו לעבוד, לנסות, ולא נותנים לו מתנות סתם, צריך למצוא פתרון גם לזה. אז אני אומרת שהפתרון זה לבקש מרשות שירות התעסוקה, להציע לאנשים גם הכשרות מקצועיות. להעביר את זה דרך מעסיקים. ומי שמסרב להכשרה מקצועית, אולי צריך לקנוס אותו, אני לא יודעת. אני רוצה להגיד כמה, מי שצריך קצת לנתונים עליה, אני הסתכלתי על זה טיפה לפני שעלינו פה לשידור, תראו, אחת מהנקודות המשמעותיות פה זה שיש ענפים שהם פשוט נכחדו, אוקיי? אולמות, הפקות האירועים, וברמנים, ומסעדות, והרבה דברים כאלה, הם פשוט נכחדו. אז בן אדם שזה העבודה שלו, וזה המקצוע שלו, וכרגע הוא נאלץ לחזור לשוק העבודה, כשהמצב של השוק הוא גסיסה, אין לו מה לחזור לעבודה, כי זה לא קורה, נו, הענף לא מתרומם. אז עכשיו השאלה אם הוא הולך להכשרה מקצועית ואומר, אוקיי, אני הפסקתי להיות מפיק אירועים, כי האירועים מתו בגלל הקורונה, ואני הולך עכשיו להיות נהג אוטובוס, או מקצוע אחר נדרש, או שהוא נשאר בבית. אני חושב שהנתונים האלה מעידים על זה שאנשים לא רוצים לעבוד בעבודה, כי פשוט המציאות השתנתה ככה שאין להם מה לחזור לעבודה שלהם, כי היא לא רלוונטית. לא, זה ברור. איתמר? אני מלא לי פה, אני חושב שאנשים רוצים לעבוד. אנשים באינסטינקט שלהם לא אוהבים לשבת לבית. לא, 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 יש עדויות. לא, מה זה אנשים רוצים לעבוד? יש אנשים, אתה רואה, כל מיני התכתבויות וכל מיני עדויות של מנכ"לים במשק, שאנשים אומרים להם, לא, אני לא רוצה... אני מכיר יותר ממעסיק אחד שהעובדים שלו באו אליו והתחננו, אנחנו רוצים, תן לנו חודשיים חופש, מה אכפת לך, זה לא על חשבונך. רגע, ויש פה גם טעות שהמדינה לא עובדת מול המעסיקים. המדינה צריכה לעשות משהו שהוא דומה למודל הגרמני שאומר, אנחנו נשלם... דרך המעסיק. כן, דרך המעסיק. זה הסיפור, ואני לא יודע למה הם מתמאמים עם זה והם עושים את המשק. טוב, בוא נמשיך הלאה, בבקשה. תהליך שהתחיל לפני שנתיים, שהייתה הצעת חוק אזרחית, מה שאפשר לעשות פה בדנמרק, שהציעו לאסור ברית מילה, ואז לפני כשנתיים, כמעט כל המפלגות הפוליטיות אמרו שמתנגדים לכזה איסור כדי לא לפגוע ביהודים ולא להבריח יהודים מדנמרק. טוב, דנמרק רוצה לאסור ברית מילה. עמדתכם בעניין, רבותיי, אתם בעד, אתם נגד, איפה אתם? לא יודע, אם אני מסתכל מהפרספקטיבה של הדנים, אני מבין אותם, כאילו, מבחינתם ב... אבל אתה מבין שזה לא היהודים הבעיה אצלם. הם לא עושים את זה כדי להציק היהודים. בדיוק מה שאני בא להגיד. רק פשוט היהודים בתוך הקלחת הזאת. בדיוק, עכשיו היהודים לצערם, הם נקלעו לבעיה לא להם. שמעת גם תאום מהקהילה היהודית, אומר, הדנים לא רוצים להבריח את היהודים מדנמרק, אבל הם כן רוצים להבריח מישהו. אתה אומר שאם זה רע למוסלמים, אני לא דני, אחי. אני לא מעניין אותי כמה דנמרק עושה שיבנו מלגו מוסלמים. את הקהילה הנוספת שעושה ברית מילה. אבל היהודים נתקלו, ועוד פעם, חברים, יש רק מקום אחד ליהודים בעולם. רק מקום אחד. שבו מותר לעשות ברית מילה. שהכל מובטח לך, חוץ מלהתפלל במקום הכי קדוש לך, הכל מובטח לך. חייב לספר לך משהו. יום אחד אני נוסע על איזה ועידה של רבני אירופה, יושב לידי בחור צעיר במטוס, בן 20 בערך, שואל אותו מי אתה, הוא אומר לי, אני הרב של השטח הכי גדול בעולם. הוא הרב של נורווגיה, וכולל כל גרינלנד. אני שואל אותו, כמה יהודים יש בשטח הכי גדול בעולם? הוא אומר לי, ביום כיפור יש לנו מניין. אז זה פרופורציות. זה הכל? כן, הוא נכד של מלכיאור, אגב. רגע, אגב, אני חושב שהייתם על זה... מלכיאור הוא מדנמרק. במחיש את העיקרון שאמרתי מקודם. חבר'ה, זה לא משחק סכום אפס. אפשר שהערבים ידפקו, ואנחנו לא נרוויח. הנה, המוסלמים או הערבים, בעצם, כן, אפשר לקרוא להם בעצם גם ערבים. אתה יכול לקרוא להם צעירים.
בסדר, איך שתרצה. אבל, רגע, אתה לא מסכים איתי, נון? הנה, אז דופקים אותם, אבל גם דופקים אותנו, אז לא הכל זה או אנחנו או הם, לא הכל זה משחק סכום אפס. אני כל הזמן אומר, אני לא נגד הערבים, אני נגד אויבים. כן. לא, אגב, בצרפת למשל, הסיפור הזה של איסור החיג'אב, למשל, פה הקהילה היהודית הדתית, היא אכלה אותה. כי למשל, אם רוצים להצטלם בתעודת זהות ויש לי את הדבר הזה על הראש, אני לא יכולה שמה. אז יש המון המון אינטרסים משותפים, ואני ממש ממש מאמינה שאפשר לעשות על זה. גם השחיטה זאת הסיפור, עם החלה, עם שלם. כן, ואני לא אתפלא אם גם בצרפת יום אחד יסרו. אבל זה מעניין איך האירופים הצבועים הם אלה שתמיד זה. כל הטריקים האלה מגיעים תמיד מהם. היה בניו יורק, המילה גם היה בניו יורק משהו. מרגינצייג, בוא ניתן כבוד לדנים שעשו מבצע הצלה יהודי חסר תקדים ומטורף בשואה. אם יש עם אחד שאי אפשר להגיד להם את הדבר הזה, לא קצת, אם יש עם אחד שאי אפשר להגיד להם את הדבר הזה, הדנים שהמלך בעצמו שמר על היהודים בזמן השואה, אז כבוד לדנים. לא כמו השוודים. אגב, זה לא נותן להם כעת הצדקה לאסור ברית מילה, בואו לא להרבב. למה לא? זה המדינה שלהם, שעשו מה שהם רוצים. אבל זה ברור לנו שהיהודים פה נמצאו בתוך איזה קלחת בגלל שהיא לא שלהם, הסיפור הזה הוא לא שלהם, אבל מה לעשות, הפוליטיקלי קורקט לא מאפשר לדנים להגיד שאלה כן ואלה. אבל יהודים כן. אגב, צריך לזכור שהיום ברפואה המערבית זה נחשב הליך בריא. תתכוננו, כל אחד בקטע שלו, אחרי הפסקת פרסומות האחרונה, כי תכף 10. שלום, אנחנו פטריוטים עד 10, ותכף 10, יאללה תקתק. סיפרתי לכם על הבחור הזה, שושו בלום, שנרצח בראשון לציון. החברים שלו, במקום לשקוע באבל ולהיות עצובים, הם פנו לבנייה. הם רוצים לבנות שני מקומות, הם רוצים לשפץ את המעיין של אלי, והם רוצים גם להקים בר. בשביל זה הם הקימו קמפיין למימון המונים. אני ממש ממש ממליצה לכם להיכנס לעמוד שנקרא החצר של שושו, שם תמצאו את כל הפרטים ותתרמו. זה מתחיל להיות בלתי נסבל. התקשורת והפוליטיקה הישראלית כל הזמן מתחלקת לבעד נתניהו ונגד נתניהו, והאמת שיותר מדי זמן הוא נהיה קו פרשת המים הפוליטית. אתם יודעים, יום אחד הוא ילך, תאהבו את זה או לא, וכולנו נצטרך לחזור ולמצוא את הערכים ואת הרעיונות ואת העקרונות שלנו. אז אני מציע לכולנו, כל פרשה, כל סיפור שצץ, בואו קודם כל נברר את העובדות, את הפרטים, נזכר שיש לנו עמדה, ימין, שמאל, חרדים, ערבים, חילונים, הגיע הזמן להיזכר בדעות של עצמנו. טוב, היום אני על עוד המלצה תרבותית, והפעם על משהו שבכלל אין לי. ישי ריבו הוציא אלבום משולש חדש, שזה ביצועים מההופעות שלו, עם פרשנויות לשירים שלו של סיוון רב מאיר ורבי יונתן זקס, למי שמכיר. שמעתי היום כמה ביצועים, ולי יש באופן כללי חולשה מאוד מאוד גדולה לישי ריבו. אז אם אתם מחפשים מתנה לחג, או סתם להתכונן לחג, לכו תקנו את הדבר הזה, באמת מדובר. יופי של דבר. אני רוצה לדבר על משהו שלא כל כך שמים לב אליו עם כל הבלגן, זה אחוזי התמותה מתוך החולים. עדיין, למרות שכבר עברנו את האלף, אנחנו במצב נפלא, מצב באמת מדהים. לא יפה להגיד את זה כשיש אלף מתים, אבל בוא נשווה לשלוש מדינות אחרות שנמצאות באזור שלנו. אוקראינה עם 140 אלף חולים, לא הרבה יותר מאיתנו, 3,000 מתים. קנדה, 132 אלף חולים, 9,000 מתים. בוליביה, 135 אלף חולים, 7,000 מתים. חסדי השם. אף אחד מהמדינות האלה הרבה. חסדי השם, חסדי השם, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר פליישמן, ללילי דרעי, לאבי גרינצייג וליותם יעקובה, תודה רבה, כאמור תודה לכם, תודה שהייתם איתנו, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9, עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי, צ'או, להתראות, אוהב דקל. אז בועז, אנחנו איתך, מה העניינים, מה נשמע?